השלב השני הוא ההפך הגמור מן השלב הראשון. בקצה השלב הראשון, מה אנחנו פוגשים? אז בואו נלך להתחלה. אנחנו אמרנו שהסיבה שבגללה אנחנו מפתחים את הרצון לקבל שלנו, היא מפני שבסופו של דבר הכלים הללו ישמשו אותנו כדי להרגיש את הבורא. נכון? הבורא הוא אינסוף. לכן אנחנו צריכים להכשיר את הרצון להתאבות למשהו אינסופי. האם לתאוות האכילה יש סוף? האם לתאוות הממון יש סוף? יש. מה הסוף? שכל הכסף בעולם שלך. זהו, נגמר. הגיע אלכסנדר מוקדון לחכמי, לזקני הנגב, מסכת תמיד אף למד ב', אמרו לו, תיסע להרי החושך, יש שם עיר של נשים, הלך לשם, כבש אותם. נתנו לו לאכול לחם מזהב. מה פירוש? אמרו לו, שמע, אם כבשת גם אותנו, כל העולם שלך, מה עוד יכול להזביע את הרעבון שלך לאושר? כלום. כל הכסף והזהב שיש בעולם שייך לך. האם לכבוד יש סוף? כן. כשכל העולם מכבדים אותך. אם מרדכי היהודי היה מכבד גם הוא את המן, נגמר הסיפור. אז המן היה צריך עכשיו להרוג את החשברוש כדי להיות מלך. זאת אומרת, יש גבול לכל תאווה, יש גבול. למה אין גבול? כשהאדם מגיע למצב שהחיישנים שלו מתאבים להרגשת הבורא, לזה אין גבול. המילוי היחיד בעולם שיכול למלא בלי סוף זה הבורא עצמו. הבעיה היא שאנחנו צריכים לפתח את הרצון שלנו כדי שירצה אינסוף. אנחנו לא מבינים, לא מכירים את השפה הזאת. לכל רצון יש סוף. מה זה לרצות בלי סוף? ואז מגיע השלב השני. קוראים לזה בלשון המקובלים בר מצווה. י"ג שנים ויום אחד. מה קורה בגיל הזה? בגיל הרוחני הזה? האדם מבין שהחומר לא הולך לספק לו את הסחורה. חומר זה חשוב, אי אפשר בלעדיו, אבל הוא אמצעי בלבד, הוא לא עיקר. ביום שהאדם מבין את זה ומפנים את זה, הוא עשה בר מצווה. זה נקרא שנכנס בו יצר הטוב. נכון, אנחנו לומדים שהיצר הרע מלווה את האדם מרגע שהוא נולד. ומתי יצר הטוב? אומרים, בבר מצווה נכנס בו יצר הטוב. לכן, בבר מצווה מתחייבים בעול מצוות, כי לפני שיש לך יצר הטוב, איך תוכל לעשות מצוות? מה זה יצר הטוב? יצר הטוב זה ההבנה שהשימוש ברצון בצורה של לקבל דברים חומריים לא יוביל אותנו לשום מקום. אני אתן לכם דוגמה. סמינרים. סמינרים של ערכים. למה אנשים מגיעים לסמינר? אז שאלו אותי את השאלה הזאת פעם בסמינר. אמרתי לו, מה זאת אומרת? זה פשוט מאוד למה אנשים בסמינר. אנשים שטוב להם לא באים לסמינר. לסמינר בא רק מי שרע לו. לא מסתכלו עליי ככה, אני סוגר את הבסטה שלי. השאלה היא מאוד פשוטה. מי שמרוצה מהחיים, לא מגיע לסמינר. רע לו זה לא הכוונה שהוא חס ושלום סובל, או חולה, או הפסיד את הכסף שלו. רע לו זה אדם מפותח. רע לו זה אדם שהבין שהחומר לא הולך למלא אותו. הוא מחפש משהו אחר. ברגע שהאדם מחפש, הוא מגיע. ולכן, ברגע שהאדם מבין שהחומר לא יספק את הסחורה, קוראים לזה, מזל טוב, נהיית בר מצווה. י"ג שנים ויום אחד. יודעים למה זה מצב כל כך חשוב? כי ברגע שהאדם מבין שהחומר לא מספק את הסחורה, הוא מתחיל לשחק בליגה המקצועית. אני לא יודע מתי הוא ימצא. הוא ייסע להודו, לטיבט, לאן לא יודע, לאלסקה, לא יודע לאן. אבל הוא מחפש משהו שהוא לא חומרי. וכשאדם מחפש משהו שהוא לא חומרי, הרצון לקבל שלו מתחיל להתעסק עם דברים שאין להם סוף. ולכן, זה השלב השני. בואו נקרא את זה בפנים. ובכל המתבהר, כותב בעל הסולם, נפתח לנו הפתח ליישב שאלה הבית. מה הייתה השאלה השנייה? מה תפקידנו בשלשלת המציאות
הארוכה שאנו טבעות קטנות הימנה. במשך ימי שני חיינו הקצרים. והסברנו שהוא מתכוון לומר כאן שני דברים. א', אני כל כך קטן מול כל העולם, מה אני כבר יכול לעשות? מה אני כבר כל כך חשוב? ב', גם אם אני מאוד חשוב, כמה זה 80 שנה? כלום, מה אפשר להספיק בזה? ותדע שעבודתנו במשך 70 שנותינו מתחלקת לדלת חנוכות. יש 4 כיתות שאותם צריך לעבור כל אדם שרוצה להגיע אל הקדוש ברוך הוא. אגב, מי שלא עבר את הכיתות האלה, לא יכול לומר שהשיטה לא עובדת. עזוב, אני הייתי שם, אני שמעתי הרצאות, זה לא... אם לא עבדת, לפי ההוראות המדויקות, אתה לא יכול להטיל דופי בשיטה. שלהגיד שזה לא נכון, אתה צריך להשתמש בדיוק כמו שאומרים לך, ואם עשית את מה שאומרים לך ואתה לא מקבל תוצאות, אז נוכל להתייחס לטענה שלך בצורה רצינית. אבל אין שום משמעות לחוות דעת של אידיוט בחדר ניתוח. כה האלף. השלב הראשון הוא להשיג את הרצון לקבל המופרז בלי מיצרים. בכל שיעורו המקולקל, מתחת יד מערכת העולמות הביאה התמיים.